גגו של זפק עם נקיף טריפה. זה הזפק. מקום השחיטה עד גגו של זפק. זה כל הוושת. הנה הגג של, של הזפק. הבדל בין הזפק לוושת. לוושת שני עורות, לזפק שלו עור אחד. בקנה, לוקחים את הקנה, ובדיוק מול גגו של זפק. עד כאן מקום השחיטה. לפעמים אי אפשר לשחוט במקום הזה, יש איזה פצע, צריך לבדוק אותו. אחרי שוחטים קצת למטה. המקום השחיטה, גם בקנה למטה, גם בוושת, עד גגו של זפק, זה הזפק עד גגו של זפק. הברידים של העוף, היזהרו הברידים כרבי יהודה. הנה הברידים נמשכים על כל אורך הצוואר. שימו לב שאני מוציא אותם מכאן. הנה הברידים, לאט לאט מוציא אותם. הנה נמשכים. הם שתיים, לא אחד, הם שתיים. נפרק אותם, רואים ורידים של דם. לכתחילה, עדיף להוציא אותם. אם בדיעבד לא הצלחנו להוציא אותם, חותך צורה כזאת, מקום הורידים, כדי שיזוב הדם. שברה מפרקת, טריפה. אני פותח את העוף בגופו פנימי, זה הכבד, פה נמצא קורקבן, ופה בפנים נמצא הלב. הלב כמעט בעוף, אין בו טרפות. הנה המרה תפוסה לכבד, ממש תפוסה לכבד. אני מוציא כל בני מעיים, תראו שאני מושך את זה, עם הוושת, הנה הוושת, הזפק באמצע, גגו של זפק, והכל נמשך. כאן רואים את השלל של הביצים. הביצים האלו חייבים מליחה כדין, זה שלל של הביצים. אלו חייבים מליחה כדין בשר, אדם שרוצה לאכול אותם. או אפשר לצלות אותם. מוציאים כל בני מעיים. הנה הכבד, עם המרה עצמה. דינה, אותו דבר כמו הבהמה. חסרה המרה, נמצאו שתי מרות. לפי הדין, סימן מ"ב, שולחן ערוך. יכולים לעיין שם, לבדוק בדיוק את הלחם. ואנחנו לא אוכלים את המרה. אנחנו מוציאים אותה. מושכים. הנה המרה נפרדת. זה הכבד, כולו מותר. בצליה. התחול הוא עגול, כענבה. אין בו טרפות, חסר, ניקב. לא משנה, אין בו שום פיסול. האוכל נכנס דרך הוושת, לזפק, מהזפק הולך ישר לקורקבן. הקורקבן עצמו יש לו שתי עורות. כל הבשר הזה שאני רואה, כולו נחשב כעור אחד. ויש עור פנימי, חותך בו באמצע, מפריד כדי לבדוק את העור הפנימי. הנה, אין נקב, אין קורדם, הכל נקי, ככה צריך להיות. הנה העור הפנימי מופרד מהקורקבן. הלב מעורה, הנה מוציא את הלב, חותכים את הלב, פותחים אותו, אותו הדין כמו בבהמה. פתחנו אותו, הלב קורעו מוציא דמו. הריאות, אחד מפה ואחד מפה. כדי לבודקה, אני מוציא אותה. בודק אותה, אם אין גוש, אם אין איזה מוגלתית. רואה שהיא ממש ספוגית, הכל נקי, זו ראייה כשרה. ראייה שמאלית, מוציא אותה, בודק אותה, ממעך קצת, אין בה שום בעיה, כשרה לכתחילה. בדקנו את העוף, ראינו שהעוף נקי, צומת גידים בדקנו, העוף כולו כבר מוכן להכשרה. צריך לשטוף כאן בפנים את כל מערכת הדם, להשאיר זה נקי, להשרות זה חצי שעה, למלוח את זה שעה, לדעת הרמה, שעה, בהלכה כדוב צריך למלוח את זה כשיעור מיל. מה זה מיל למחלוקת? בהלכה שאומרים 18 דקות ושאומרים 24 דקות, דעת רמב״ם. נהגו, איך שנהגו, אנחנו נוהגים היום למלוח שעה. יש מקלים למלוח חצי שעה. העוף כשר, קדימה להלכה, יהי רצון שבעזרת השם שאנחנו נזכה בעזרת השם לאכול מן הפסחים, מן הזבחים, לראות בבניית בית המקדש. בכל אשר תלכו תשכילו ותצליחו, ונזכה לגאולה שלמה במהרה בימינו אמן.